שלום לכם וערב טוב. בסוף השבוע שבו ספגה המשטרה מכה אחרי מכה עם הפרסומים על מעקבים אחרי האזרחים באמצעות תוכנת הריגול של NSO, אמור היה להיות כאן הערב דובר המפכ"ל, אלא שאחר הצהריים, זמן קצר לפני התוכנית, החליטה המשטרה לבטל את הרעיון הזה ולהימנע מלהשיב לשאלות שרצינו אנחנו לשאול. טוב, אז במקום זה נדבר עם יושבת ראש הוועדה לביטחון הפנים, נשאל אותה האם היא קיבלה את התשובות שאנחנו לא קיבלנו, ואיך מבטיחים שהמשטרה לא תעקוב אחרי אזרחים. חוץ מענייני NSO והמשטרה, נביא סקר עם נתונים חדשים על מה שקורה בתוך הליכוד, ברקע המגעים להסדר טיעון עם נתניהו, ונערך את השר אלי אבידר מישראל ביתנו. כל פוליטי, מתחילים. טוב, לפני כל העניינים הפוליטיים וענייני המשטרה ו-NSO, אנחנו רוצים להתעדכן בסיפור קשה מאוד הערב בג'דיידה מכר, אורלי אלקלעי כתבתנו. זוג שחימם את הבית באמצעות גחלים נמצא מת בביתו, ככל הנראה מהרעלת פחמן. מה אנחנו יודעים? נכון, לפני כשעה לערך, ההורים נמצאים במיטתם ללא רוח חיים בג'דיידה מכר. אחד, הילדים משחקים, ילדים בני 9, 11 ו-13 משחקים בחצר הבית. הסבא שואל את הילדים, איפה ההורים שלכם? הם מספרים לו שהם לא מתעוררים, הם ישנים. הסבא נכנס לבית ההורים ומוצא את ההורים במיטתם, ללא רוח חיים. הוא מזיק את מד"א, אבל למד"א לא נותר אלא לקבוע את מותם. האסון הזה מתרחש כאשר הזוג פשוט מחמם את החדר במנגל, וזו הסיבה, הרעלת CO, הרעלת פחמן. כך נקבע גם במשטרה, אומרים, אין חשד לפלילים. כך הם מוצאים את מותם, הגבר בן 40, האישה בת 35, להורים לשלושה ילדים, והילדים ניצלו למעשה. הם ישנו בבית הסבא והסבתא בקומה שמתחת. אם הם היו גם נמצאים בבית, ייתכן מאוד שגם הם היו מוצאים את מותם, וגם במשטרה וגם במד"א אומרים, אלמלא היו משאירים רק חלון אחד, קצת פתוח, הם לא היו מוצאים את מותם, הם לא היו נפגעים מהרעלה הקשה הזו. אורלי, שיטת החימום הזאת נשמעת קצת חריגה אולי, אבל באזורים האלה היא דבר די נפוץ, לא? לצערנו, כן. לצערנו, וזו לא הפעם הראשונה שאנחנו מדווחים ומדווחים על מישהו שמוצא את מותו כתוצאה מהרעלת CO, מהרעלת פחמן. זו השיטה, מכניסים פשוט את המנגל לבתים ופשוט פותחים ומבירים אותו כדי שיחמם את החדר. יש מי שעושה את זה כדי לחסוך בתשלום בחשמל וכדי לא להפעיל את החימום, את המזגן, ולא להפעיל חימום אחר. וזו השיטה, והשיטה הזו היא מסוכנת, וזו לא הפעם הראשונה שאנחנו מדווחים ומדווחים על אנשים שמוצאים את מותם כתוצאה מהרעלה. אוקיי, אורלי אלקלעי, תודה רבה לך על הפרטים האלה. טוב, כזכור, היה אמור להיות כאן דובר המפכ"ל, אבל מכיוון שבמשטרה ביטלו את הרעיון הזה כשעתיים לפני התוכנית שלנו, שלום לחברת הכנסת מירב בן ארי, יושבת ראש הוועדה לביטחון הפנים בכנסת. יצטרכו להסתפק בי כרגע. לא, אנחנו נשמח לארח אותך, ותכננו לארח אותך בכל מקרה. אלייך הם יגיעו לוועדה שאת מתכננת לקיים בשבוע הבא על הפרשה הזאת? כן, ביום שני, ב-12, יום שני הקרוב, יתקיים דיון ביחד עם חברי הכנסת, ארגונים גם. חברתיים שמעורבים, וכמובן עם המשטרה. המפכ"ל אמר לי שראש אגף חקירות יגיע, שהוא הדמות הכי משמעותית ובחירה. וכן, אנחנו מחכים לדיון ציבורי, פתוח, שקוף, מצולם יהיה. מאמינה שתקבלי תשובות? תראו, אני מלווה את המשטרה כבר תקופה ארוכה. אני רואה את הפעילות החשובה שמשטרת ישראל עושה, ואני רואה גם את החשיבות לתת כלים דיגיטליים טובים. אי אפשר לצפות מהמשטרה להמשיך ולהתנהל, אגב, כמו חוק האזנות סתר, שכבר לא רלוונטי למציאות, וכן, אני רוצה לתת להם כלים כדי למנוע עבריינות, בסוף זו המטרה. אבל בגלל אותם טענות שנשמעו, בגלל החשש, פנו אליי הרבה חברי כנסת ובצדק וביקשו, ונראה לי נכון מאוד לשמוע. עכשיו, אני דווקא חושבת שבשיח ראוי ופתוח, אפשר יהיה להבין. ואם היה באמת חשש לאירועים כאלה, בוא נשמע. עכשיו, תראו, לרוב להגיד לכם שיפטר הכל. שקשה מאוד לשמוע מהמשטרה תשובות, כי כשאנחנו מנסים, זה מאוד מאוד קשה לחלץ מהמשהו. אני לא יודעת מה קרה. אני רוצה רגע להראות לך איך זה נראה כשאנחנו מנסים. משה שטיינמץ שלנו ניסה לשאול את ניצב יגאל בן שלום, ראש אגף החקירות והמודיעין במשטרה, כמה שאלות, ואלה התשובות שהוא לא בדיוק קיבל. כמה שאלות קצרות על הפרקטיקות שאתם משתמשים בהן בחטיבת סייבר סיגינט.
האם אי פעם סרקתם תמונה שנמצאת בגלריה של טלפון היד שחדרתם אליו? אני לא ידבר על מה אנחנו עושים ומה אנחנו לא עושים בפרקטיקה היומיומית שלנו. האם אי פעם בדקתם היסטוריית גלישה במכשיר טלפון היד? אני לא אפרט איזה פעולות אנחנו עושים. אנחנו מבצעים פעולות על פי חוק. כל מה שאנחנו עושים, כל מה שאנחנו עושים, עושים על פי חוק. לסרוק תמונה בגלריה, לכאורה, תמונה שצולמה בעבר, לכאורה זה לא על פי חוק. עשיתם או לא עשיתם? כל פעולה משטרתית היא על פי חוק. אנחנו לא עושים דברים למען עצמנו. האם סרקתם התכתבויות וואטסאפ בטלפונים ניידים? אני שוב פעם אומר, אתה תמשיך לשאול ואני אמשיך לענות לך בצורה הזאת. אנחנו פועלים על פי חוק ועל פי הסמכות שהוקנתה לנו בחוק. אבל אתה לא מוכן להגיד האם עשיתם את זה או לא עשיתם את זה. אנחנו עושים הרבה מאוד פעולות על פי סמכויות שהוקנו לנו בחוק. וואלה, לא הבנתי כלום. כן, יש לנו בעיה, יש לנו בעיה אמיתית עם החוק היום שהוא לא מחובר לטלפונים החכמים, תרתי משמע, ולכן האפשרות באמת לקחת מכשיר ולקחת ממנו את המידע, זה לא מצוין, אבל אני כן יכולה להגיד לכם ששופטים שמקבלים את אותו איש, הם צריך הרי, צריך להיות או נשיא מחוזי או סגן שלו כדי לאשר פעולה של הסנאט סתר, אני יודעת שהם כן מעורבים. כן. שוב פעם, תראו, הגיעו טענות קשות לפגיעה בפרטיות, חשש לפגיעה בדמוקרטיה, ולכן הוועדה חייבת להיות. עכשיו, זה עוד אחת הסיבות שכל כך חשוב שהוועדה הזאת קיימת, כי היא לא הייתה קיימת פה שנים, וכן יכולה לבדוק את המשטרה. בהקשר הזה אני אפילו רוצה לשאול אותך שאלה קצת יותר אישית. את כחברת כנסת, בטוחה שהמשטרה לא עוקבת, לא נמצאת בתוך הטלפון הנייד שלך, ורואה מה את מעבירה? אחד משמעית, כן. הנה, אני אומרת לך, אני כחברת כנסת, ובכלל כאדם, אזרח מן השורה, אני לפני לא מזמן גם הייתי אזרחית. את חברת כנסת, יש חוק שמונע מעקב. לא, אז בגלל זה אני אומרת לך, עזוב חברת כנסת. אפילו משפחתך, חברת הכנסת. כן, אני גם, אני גם. חברים, אנשי משפחתך, את בטוחה שהמשטרה לא עוקבת אחרי? הנה, אני אומרת לכם, אני בטוחה שהמשטרה לא עוקבת אחרי הטלפונים שלי או של משפחתי, לאור העובדה שאנחנו לא מעורבים בפעילות עבריינית. אני כן אומרת שאם יש חשש, ולו קל שבקלים, שכן יש דבר כזה, אוקיי, אז אין ברירה אלא לעשות דיון. אבל יש טענות קשות, חברת הכנסת בן ארי. ולכן אני עושה את הדיון. קודם כל, נגד מפגיני בלפור, שהמשטרה, לפי הפרסומים, בכלכליסט הגבוהה. לא, אז שאלת אותי עליי ועל משפחתי שלא הפגינה בבלפור. היה מקרה די חמור גם שפורסם בעיתון, שהמשטרה עקבה אחרי אזרח נשוי, והם גילו שהוא משתמש באתר להכירויות בגריינדר. וואלה, אני רוצה להגיד לך שאני עכשיו, עזבי כעיתונאי, כאדם, כשאני... אתה מוטרד מזה. אני, כן, אפילו מתחיל לחשוש, למחוק הודעות או למחוק תמונות מתוך הטלפון שלי, שאיזשהו שוטר או הקר שהמשטרה מעסיקה, לא יחליט שהוא רוצה לסחוט אותי ביומים אחר כך. תראו, האירוע הזה עם אותו אזרח שבאמת כאן לכאורה היה מפגין בבלפור בוודאות, אבל כנראה שכן הגיעו לה ואותו אתר היכרויות של הקהילה הלהט"בית. כל האירועים האלה מטרידים אותי, אוקיי? אני ישבתי בסוף שבוע וקראתי, קראתי כתבות, קראתי פרשנויות, יש לי עוד להשלים לקראת הוועדה. אני מדברת הרבה עם פרופסורים שמומחים אבל בתחום. אבל איך תבטיחי לנו? ולכן אני כן... תשובות, אני אגיד לך למה. כי פה, את הקטע שראינו עכשיו, זה ראש החם בעצמו שאמור להופיע בוועדה שלך ביום... כן, אבל אני ראיתי את הוועדה שלי, אתה מכיר את הוועדה אני שלי. אני מכיר את הוועדה שלך, אני יודע שלא תעשי יודע. להם... לא, תראו, אתם, שמון, אתה במיוחד נמצא, אבל אתה... אבל כמעט כל שוטר שאנחנו נתקלים בו, חברת הכנסת... כן. אבל יש לך התנהלות אחרת. כולם אומרים, הכל לפי חוק, הכל לפי חוק. כן. יש לי קצת ניסיון, לא ארוך. חד משמעית. כמה חודשים שבהם התמודדתי עם המשטרה באירועים קשים ולא פשוטים. והאמת שכן קיבלתי תשובות. והאמת שהם נערכים לקראת הדיון בצורה מאוד רצינית. אז אני חושבת שאנחנו כן צריכים לבוא וכן לקיים את השיח הזה, להגיד לך, וזה מה שהתחלתי להגיד לפני כן, שאני אפתור את כל הבעיות ושאני אתן תשובות לכל, לא. אבל עצם השיח ועצם העובדה שהאנשים הבכירים ביותר מגיעים לוועדה הזו, לאותו מפגש עם חברי הכנסת, זה גם חשוב בעיניי. אגב, ואגב, ביקשת כבר חומרים? סליחה? ביקשת? יש כבר חומרים שכבר אני גיעו? אני עושה את השיעורי בית שלי. אני מדברת עם אנשים שמומחים בתחום. אני קוראת הרבה. קראתי גם בסוף שבוע זה, אני עוד אקרא גם יום ראשון. משהו שאת רוצה לחלוק מהחומרים של המשטרה מעבירה לך? לא, אני אשאיר אתכם... את יודעת יותר מזה, מה השינוי הראשון שאת רוצה שיקרה אחרי... אני חושבת שאנחנו חייבים לקחת חוק האזנות סתר ולחבר אותו למאה ה-21 ולשנת 2022. מה זה אומר? זה אומר שהוא לא רלוונטי בעיניי.
זה אומר שחוק שחוקק שנה לפני שהוקמה חברת בזק, חוק שבמטרה שלה הייתה לשבת על טלפון נייח, שיש כאן ילדים שבכלל לא יודעים איך נראה טלפון כזה, לא רלוונטי. מכשיר חכם, היום כל החיים שלנו בתוך הטלפון. אנחנו לא מסתדרים בלעדיו, ומה שנקרא, כל המידע שיש לנו בחיים נמצא. נכון להיום, האזרח שצופה בנו בבית יכול להיות רגוע? אני חושבת שכן, והנה אני אומרת לכם, ועם כל זה אנחנו צריכים לתת למשטרה כלים אמיתיים למנוע פשיעה. טוב. וכיום אין להם לדעתי מספיק כלים רלוונטיים, ושוב פעם, במקומות שבהם יש חשד לפגיעה בפרטיות, אנחנו לא, אני לא, מה שנקרא, ישר פה את הקצוות, אני רוצה לקבל תשובות, ואני אקבל. Okay. ואתה יודע שבוועדה שלי מקבלים תשובות, אתה מחייך כי... נצפה. היה לנו כבר ביום שני, נמתין ונראה. אני רוצה שאותך בעניינים אחרים. היה ונחתמת עסקת טיעון לנתניהו, כמה זמן את נותנת לקואליציה להישאר? קודם כל, אני לא מנהלת הקואליציה לפי נתניהו והעסקת טיעון שלו. אני חושבת שאת צריך כבר מזמן להגיע לעסקת טיעון הזאת. הבנתי אתמול שכבר כמה חודשים יש מגעים, כמעט 4 חודשים יש פרסום. אנחנו בשבוע האחרון נשאר לבנדלבליט, 10 ימים פחות או יותר. אני מאוד מקווה שתהיה עסקת טיעון, ועם כל זה, זה כן, לא... את מקווה שתהיה עסקה, למרות... כן, אני חושבת בשביל עשה. מערכת המשפט, בשביל שהאירוע הזה... שמעו, אתם נמצאים בכנסת. זה כנסת שמאוד מאוד קשה לעבוד בה, בגלל כל האירועים עם נתניהו. זה כנסת שהאופוזיציה לא נמצאת בוועדות. זה לא היה בחיים, אין ועדה לביקורת המדינה. אין לנו באמת שיח אמיתי, אין הצבעות של האופוזיציה. אני חושבת שכנסת טובה זה קואליציה ואופוזיציה. וכל עוד אירוע נתניהו לא יפתר, אנחנו בלופ שהוא לא נגמר פשוט. חברת הכנסת בן ארי, אחרי כל הטענות הקשות, שמענו משני הצדדים, הפרקליטות שאמרה שראש הממשלה מכהן, חשוד בשוחד, וראש הממשלה שאומר שהפרקליטות תופרת לו תיק, בסוף נסתפק בעסקת טיעון שסוגרים את תיק 2000 ומורדים את השוחד מתיק 4000? תשמע, סולימן, שאלה מעולה. אני בן אדם שתומך במערכת המשפט, אגב, עשיתי זה גם בקדנציה הקודמת שלי, גם בסיבוב הקודם, אתם יכולים לבדוק, הייתי שם. המערכת המשפט הגיעה לכאן לאיזשהו עסקת טיעון, שוב פעם, לפי הפרסומים בתקשורת, אני לא יודעת את כל הפרטים, אבל לפי מה שאני רואה, אני אומרת, אם אני תומכת במערכת המשפט, אני אתמוך בה, גם שזה לא ממש נוח לי, או לפי תפיסת העולם שלי. אם אתה שואל אותי, היה צריך לפתור את זה כבר לפני שהתחיל האירוע, שראש ממשלה יפרוש ממה שנקרא, שלא ייקח את כל המדינה 2 למערכת בחירות, ינהל משפט, יעשה את זה, ייקח בלת הצעתו של עורך הדין שנפטר כבר, אבל זה רק במכירת חיסול של היועץ המשפטי לממשלה, שרוצה לסגור את תיק דרי ותיק ביטן, ורוצה עכשיו לסגור את תיקי האלפים. אז לי יש אמון באביחי מנדלבליט ומה שנקרא במערכת המשפט, okay. ואני חושבת שאם בזכות העסקת טיעון הזאת נחזור לאיזשהו איש של שפיות בקואליציה ובממשלה, אני בעד, ובלי קשר, אני אומרת לכם, מערכת המשפט, אם אתה תומך בה, גם שהיא לא מתאימה בול לתפיסת העולם שלך, אם יש גיבוי, אני מאחורי. רגע, תסבירי לי למה את מתכוונת איש של שפיות בקואליציה ובממשלה. אני מרגישה למה ש... למה את חושבת שזה מה שקרה אחר כך? אני מרגישה שהעובדה שנתניהו שמה, ובתוך המשפט, באמת לא מאפשרת לאופוזיציה לקחת חלק אמיתי בכנסת ובעבודה. אבל הקואליציה תישאר על הרגליים? גם בלי נתניהו? תראי, כל השותפים שלנו בקואליציה, יש להם אינטרס להשאיר את הקואליציה הזאת עובדת. תלכי לכל מפלגה, תסתכלו על המפלגות שמרכיבות הקואליציה, לאף אחד אין אינטרס ללכת למערכת בחירות, וגם אני אומרת, גם לציבור גם נמאס. טוב. לציבור נמאס מאוד מערכת בחירות, ועוד מר, די, תנו, יש לנו מסרים שעובדים, כנסת שעובדת, מתפקדת, ועדה לביטחון פנים שמעולם לא הייתה פה, פתאום מפקחת. כל הדברים האלה זה דברים שקורים, כי יש ממשלה וכנסת. מחר ועדת החקירה לצוללות מגיעה לממשלה, מאמינה שתאושר? בוודאי שתאושר. יש הסכמה של כולם. לא, לדעתי לא יש מי שיצביע נגד, אולי יימנעו, אבל יש כן. יש משמעות להימנעות של בנט שם? תראי, אני לא יודעת מה יהיה מחר. אני יכולה להגיד לך שאנחנו ביש עתיד מלווים את הנושא הזה של ועדת חקירה של הצוללות. לפיד הביא את זה כבר מזמן. אנחנו רוצים להביא את זה. אני חושבת שזה דבר מאוד מאוד חשוב. אנחנו מקימים פה ועדת חקירה על מירון, ועדת חקירה על כלא גלבוע, בטח על אירוע כמו הצוללות. חייבת לקום כאן ועדת חקירה, ואנחנו בעד. חברת הכנסת מירב בן ארי. תודה רבה. יושבת ראש הוועדה לביטחון הפנים, תודה לך. יוצאים עכשיו להפסקה של 2 דקות, ואחריה תהיה כאן עוד ראיונות, גם בעניין NSO, בעניינים נוספים, מיד חוזרים. מחר בפגישה, חבר הכנסת דודי אמסלם, האופוזיציונר הבולט של התקופה, נדבר על הסגנון בכנסת, היחסים עם נתניהו, אולי גם מילה על שר החוץ יאיר לפיד. אפילו 2.
מחר. יש לי פה את האפליקציית המעקב, שאני יודע איפה את נמצאת כל הזמן, אבל משום מה שאני לוחץ על השם שלך, אני לא רואה אותך. מה, ניתקת את זה? כן. אבל למה את כל הזמן צריכה להוריד את זה? כי אני לא אוהבת. מה את לא אוהבת? מה זה, אני אוהב? לא, כן, מה, אני עוקב אחרייך? לא, אני לא רוצה. מה את לא רוצה? מה, את אמא שלך עשתה לפני 20 שנה שלא ענית לה. מה? היה לה אפליקציה עליך? לא. לא היה לה אפליקציה עליי, ואני הייתי תמיד ליד הבית. הייתה מוצאת את הראש מהחלון, אומרת, שלום, הייתי אומר לה, כן, אמא, אני פה. זה מה שהיה. משפחה בעזה, שני, אחרי שעת אפס. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אמר לי, או שאנחנו שוכבים, או שתעוף מכאן. מי עוד? מי עוד ניצל את הכוח שלו? ויש מלא. אני חי באיזשהו דור שמתחיל להגיד, לא, נמאס לנו. יש מיטו שמתעורר. הרבה מאוד אנשים נחרדו והזדעזעו כי הם אוי, עכשיו יעלו עליי. קהילה בטלטלה, סדרת כתבות של יובל אגסי, בשבוע הבא בחדשות הערב, בכאן 11. התוכנית בחסות. זה פתית. פתית צ'יפס, מכיל ירקות וקטניות ופחות מ-100 קלוריות. זה לא סופר. זה מיני סופר. מיני סופר אלונית, בתחנות דור אלון בפריסה ארצית. כאבי שיניים, קומבודקס, עם אפקט הקומבו, הדור הבא של משקרי הכאבים. קומבודקס. הגיע הזמן לדאוג שההורים שלכם לא יצטרכו לדאוג. פלס דיור מוגן. וואו, איזה פינוק! סדרת בדים בהשראת הניחוח של פינוק. ומחר, אחרי מאבקים פוליטיים ארוכים, תאשר הממשלה את ועדת החקירה בפרשת הצוללות. גילי כהן, כתבתנו המדינית, שלום לך. שלום, שבוע טוב. אנחנו כבר יודעים, גילי, שהממשלה תאשר מחר את הוועדה. מה המשמעות של הוועדה הזאת? מה היא בכלל תוכל לעשות? כן, אז בוא נתחיל קודם עם כך שנאמר שכן, הממשלה צפויה לאשר מחר את הקמתה של ועדת חקירה ממלכתית לפרשת הצוללות. בנט, ממה שאנחנו מבינים, ראש הממשלה צפוי להימנע, שקד אמורה להתנגד. ולמרות כל זאת, זה לפי המתמטיקה והמספרים ומה שאנחנו יודעים, ההחלטה הזאת צפויה לעבור. היא אמורה לבדוק את כל התהליכים שנגעו לא רק לרכש הצוללות, שזה אולי מה שאנחנו זוכרים, היא פרשת 3000 וכל מה שקשור לחקירת הסוגיה הזאת של הצוללות, אלא גם דברים נוספים, דוגמת רכש ספינות המגן, סער 6, לאותן ספינות שמגנות על אסדות הגז, מה שתוכנן להיות רכש של ספינות נגד צוללות, שכמובן ירד מן הפרק בסופו של דבר. גם סוגיית מכירת צוללות טיסנקרופ מתקדמות למצרים באישור או ספק אישור של ישראל, גם זה צפוי להיות כחלק מהמנדט של הוועדה הזו. אז יש לא מעט סוגיות שנמצאות על הפרק. אני רק יכולה לספר לך, אם אתה מחכה לדעת, אז הוועדה, מכיוון שעוסקת באמת בנושאים אולי הכי רגישים של מדינת ישראל, תהיה כמעט בכללותה בדלתיים סגורות. גם השאלה אם יהיה איזשהו דוח שיוצג לציבור, גם זה כנראה יעבור תחת מכבש הצנזורה ותחת הרבה הרבה ערפול, מכיוון שמרבית העיסוק בסוגיה הזאת נוגע בדברים שמוגדרים סודיים. ובכל זאת, המטרה של הוועדה היא כן לעשות בחינת עומק על כלל תהליכי הרכש של המדינה, ואולי לענות על כמה שאלות שעדיין נותרו פתוחות למרות החקירה המשטרתית. וברמה הפוליטית, ניצחון לגנץ ולפיד, לא? ממש כך, הם תרצו ברמה הפוליטית, זה סוג של עוד דבק לקואליציה המעורערת הזו. לא בטוח שזה באמת מה שידביק אותה, אבל כנראה איזשהו, לא יודעת, אפשר לקרוא זה פרס ניחומים או משהו מהסגנון הזה. אבל כן, ניסיון של בנט להשיב איזושהי תשורה פוליטית גם לגנץ, גם ללפיד, תוך כדי ביקורת, ולראיה גם יד ימינו של ראש הממשלה, איילת שקד, הודיע שהיא תתנגד. זה לא מובן מאליו שבתוך מפלגתו של ראש הממשלה אומרים שהם מתנגדים להצעה שבסופו של דבר מועלית בישיבת הממשלה. בכלל לא. גילי כהן, כתבתנו, תודה. תודה, גילי.
טוב, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה האחרונה של שתי דקות ואחריה, קרבות הירושה בליכוד, השר אלי אבידר, וגם מיד חבר הכנסת אחמד טיבי כאן באולפן. מסתכלת עליי? כן, גם את לא רוצה להיות בנווה תרצה? אף אחד לא רוצה להיות פה, את יודעת. מסיבות החיים. ושום סלע לא יזיז אותי מפה, ושום ענק נורא לא יוכל לי. אני רוצה רק פה. וכמה שזה עצוב להגיד, אז כאן זה המקום שמתאים טוב לי להיות בו. מפחדת לאבד את עצמי. בת 9 שנים, למען יראו ויראו. כל התיקים שלי היו סמים. לא הרגשתי. הסמים הדחיקו לי את הכל. דלת ועוד דלת, ואת בחוץ. להשתגע או לישון. אני עכשיו קצת בפחד איך אני יוצאת בחוץ, איך אני הולכת. שכחתי שזה לעשות. אסירות, סדרת תעודה חדשה, מיד אחרי ערב עם שי שטרן. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. לשתף פעולה עם תלמידה נקמנית שמחליטה לרסק אותי ולהעיף אותי, זה לנהל. שעת אפס, סדרה חדשה. שני, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. תחליב הרחצה של דאב, המכיל 25% קרם לחוט לאורך ונעים כבר מהמקלחת הראשונה. מגיע לכם בנק שיעזור לכם להילחם במינוס. דיסקונט, רוצים אותך יותר. רזמה זה הצבע המושלם הזה? רזמה. רזמה? רזמה. וואו, איזה פינוק! סדרת בדים בהשראת הניחוח של פינוק. איזה כיף זה קינמון, טעמתי לחלל חיצון, מי חשב על זה גאון? קריות קינמון! פסטה! טומטו! באג'יל! קיקון! ספגטי! קיקון, מוסיף קיק לקרמלו! עוד רגע נהיה עם קרבות הירושה בליכוד, אבל קודם נגיד שלום לחבר הכנסת אחמד טיבי, רשימה משותפת. שלום לך, תודה שבאת. שלום לך, חבר, ערב טוב. הרבה נושאים שרוצים לדבר איתך עליהם, אבל בוא נתחיל בנגב. איך אתה מגיב לטענה שאומרת שתושבי הנגב לא רוצים הסדרה, שהם מסרבים להסדרה שהממשלות הציעו להם כמה פעמים, והם מעדיפים את חוסר ההכרה כדי שהם יתנהלו כמו שהם רוצים? המילה הסדרה מזכירה לי את המילה התיישבות צעירה. זה מכבסת מילים כדי לתאר משהו שלילי. זה לא התיישבות צעירה, זה התנחלויות. זה לא הסדרה, זה הפקעת קרקעות. זה להוציא את התושבים הבדואים מרוב האדמות שלהם, לכנס אותם ביישוב אחד קטן, והתנאי בהחלטת הממשלה ש-70% מהאוכלוסייה תסכים להתכנס, כלומר לוותר על האדמות שלהם. ולכן יש יותר ויותר קולות אצל התושבים הערבים בנגב לא להסכים. תוכנית הסו-קולד הסדרה, הנוראה ביותר, שהציבור הערבי, בעיקר הציבור הערבי בנגב, הפיל אותה, קוראים לה תוכנית פראבר. אבל הפעם, חבר הכנסת טיבי, יש לבדואים נציגים בקואליציה. קוראים להם רע"מ. היה סעיד אלחרומי, עליו השלום, ואכן... מה זאת אומרת? ורע"מ, הם לא נציגי... והמשותפת היא לא נציגה, כמו שרע"מ היא נציגה. המשותפת היא נציגה. לא, הם קיבלו יותר קולות. יש לי רוב, מרבית המצביעים של רע"מ מהנגב. ולכן, אתה לא סומך עליהם שרע"מ תסגור עבור הבדואים דיל טוב? לא. התשובה היא לא. למה? למה? בגלל המציאות, בגלל מה שקרה. הסו-קולד, ההכרה בשלושה היישובים. אגב, חבר כנסת סעיד אלחרומי ז"ל אמר שאם זה לא 11 יישובים במסגרת זמן מסוימת שכבר עברה, הוא לא יתמוך בתקציב, הוא לא יתמוך בממשלה, והוא יתנגד להחלטות. סליחה שאני נשמע קצת גס, אתה אומר שסעיד אלחרומי נפטר, ולכן אין בתוך קואליציה, ואפילו בתוך רע"מ, מי שידאג לבדואים? אין אדם שידאג לתושבים הבדואים, כמו שסעיד אלחרומי היה דואג,
אוקיי. מבין שתי הרשימות הקיימות. גם רע"מ וגם השותפת. מה אפשר לעשות יותר טוב? יותר מאיתנו ברור, כי הוא חי. הוא אפילו חי באוהל עם אמא שלו. הוא חי את המצוקה, ולכן הוא היה מגיע כל יום בבוקר, מדבר על המצוקה. ובפועל, אם אנחנו מסתכלים על איך שרע"מ ניהלה את המשבר האחרון. החלטת הממשלה של שלושת היישובים, יש בהם להדיר את התושבים מהאדמות שלהם, ולכן היא מקרטעת. זה לא מה שהציבור הערבי רוצה. במשבר האחרון בנגב, מה רע"מ הייתה צריכה, אילו היית ממליץ להם, מה היית ממליץ להם לעשות יותר טוב? הרי הם החרימו את הקואליציה והם לא הגיעו להצבעות, בסוף הם סחטו את כל מה שהם רצו מהקואליציה. מה סחטו? מה קיבלו? השיגו התחלה של הסדרה בנגב, הם הפסיקו את הנטיעות לתקופה מסוימת, הם הסכימו שהנטיעות... את מעדכנת את הציבור על דברים שיש והציבור לא יודע? לא, לא, אני לא מעדכנת בכלל. רע"מ עדכנו את הציבור אחרי שהם סיכמו עם מאיר כהן שתתחיל ההסדרה בנגב, התחיל המסע ומתן להסדרה בנגב, והם השיגו את הפסקת הנטיעות בשטח שהיה עליו ויכוח בנגב. בקק"ל מחייכים לגבי מה שאת אומרת. כי כבר כשהיינו שם אמרו, אנחנו... יש לנו שלושה ימים, נסיים, אחר כך עוד כמה ימים נסיים, אחר כך נעבור למקומות אחרים, קק"ל יעברו למקומות אחרים. והביטוי נטיעות הוא גם מכבסת מילים. התחריף, הנטיעות האלה, מטרתם להגן על האדמה למען יהודים מפני ערבים. אגב, התושבים באל-אטרש היו שם לפני קום מדינת ישראל. הדברים האלה צריכים להיות ברורים. כל התושבים הערבים הבדואים נמצאים על 3% מהקרקעות שם. על זה נאבקת המדינה, היא מתייחסת אל התושבים בנגב כאל אויבים, כמו אל שאר האזרחים הערבים, ולא כאל אזרחים שנמצאים במצוקה וצריך לעמוד... נשמע אחד לאחד כמו מנסור עבאס? אני לא בממשלה, אני לא מצביע עם החלטות הממשלה, אני נמצא עם האנשים בשטח, הכוונה הרשימה המשותפת, ו... הדרישות האלה הן דרישות הרשימה המשותפת כשרע"מ הייתה איתנו. וגם אז הגענו להבנות עם השר עמיר פרץ והממשלה על הכרה קרובה בשלושת היישובים. חוץ מזה לא התקבל כלום בימים האלה, כלום. בממשלה הזאת הנטיעות נעצרו בממשלת נתניהו על ידי עמיר פרץ, בהסכמת נתניהו אז, והם חודשו בשנת שמיטה בממשלת בנט, סו קולד, ממשלת השינוי, שיש בה עבודה, מרץ ורע"מ. טוב, אני אשאל אותך על משהו שאמרת בישיבת סיעה שלכם לפני 3 שבועות. אמרת שהשנה הבאה עשויה להיות שנת אינתיפאדה. למה התכוונת בזה? את מי התכוונת להזהיר? תראי, מה שמתרחש בתקופה האחרונה על ידי מתנחלים כנגד פלסטינים, עליית מדרגה תלולה. באלימות וטרור של מתנחלים. אגב, למה... גם רואים את התמונות על המסך ממש מאתמול, חבר הכנסת טיבי, סמוך לבורין, של הקאת פעילי שמאל, זריקת אבנים, ניסיון לינץ' אפילו, צריך לומר, אחרי שגם... בשריפת רכב. מציתים את הרכב כאן, אנחנו רואים בתיעוד הזה. מה חשבת כשראית את התיעוד הזה? אני מכיר את זה באופן אישי. הפעם סערה המדינה בגלל שתי סיבות. א', הנפגעים הם יהודים, ב' זה מתועד בווידאו. הדבר הזה מתרחש באופן יומיומי כנגד פלסטינים, והוא לא מתועד. בדרך כלל נמצאים במרחק של 10 מטר חיילים, חיילים של הצבא, והם לא עושים כלום. אני בספק אם מה שקרוי ההתנחלות הלא חוקית, אגב, כל התנחלות היא לא חוקית, הזאת, אגב, יש כאלה בממשלה שרוצים לספק לה חשמל. שמעתם? להתנחלות הזאת, כי מה... שיש מי שרוצה לספק חשמל גם לבתים שנבנו בלי יותר ביישובים ערבים. יש הבדל בין אזרחים ערבים, אזרחים ערבים שגרים על אדמותיהם, לבין ויג'ילנטים מתנחלים ששדדו אדמה אחרת בשטח כבוש. אז אני אחזיר אותך אבל עוד פעם לשאלה, אתה חושב שתהיה אינתיפאדה? אמרתי שהעלייה הזאת באלימות ובטרור של מתנחלים דוחפת את כולם לפינה של התפרצות של גל אלימות חדש, ולכן הזהרתי ואני חוזר ומזהיר. אז אני רואה גם את ציוץ שלך היום, חבר הכנסת טיבי, אתה אומר בטנטורה בוצע טבח נורא, מתחת לחניון יש קבר אחים, ואתה דורש לפתוח אותם ולקבור אותם בשיטה אסלאמית. בשנת 2000 טדי קאץ עשה עבודה באוניברסיטת חיפה ואמר שהיה טבח על ידי גדוד אלכסנדרוני בטנטורה.
יצאו נגדו, יצאו חיילים מהגדוד הזה, ואמרו שזה שקר, והוא נאלץ להודות בכך בבית משפט ולהתנצל. היום, בסרט של אלון שוורץ, בשם טנטורה, אותם לוחמים בגיל 90, מצפונם דחף אותם לומר את האמת, ואמרו, רצחנו והרגנו פלסטינים וערבים בטנטורה, והם קבורים מתחת לחניון של טנטורה, קבר אחים. כן. א', זכותם של המשפחות, זה בין 120 ל-200 שהידים, הרוגים, לקבור אותם בקבורה על פי השריעה האסלאמית. אני התייעצתי עם דוקטור פוואז משהור, ואכן יש לפתוח את המקום הזה. כן. אגב, עד עכשיו אף אחד לא הודע שיש שם קבר אחים. וזה מחזק את הנרטיב שלנו לגבי הנכבה. תרשה לי לפני סיום לשאול אותך על הביקור שהיה גם אם, לפני גם זמן לא ארוך. יש מי שיגיד, העם היהודי קבע. לא. אז זה הנרטיב הפלסטיני אמר, ויצא שהוא טוב. צודק. ביקר אבו מאזן אצל גנץ בביתו. נכון היה מצידו לעשות את זה בממשלה הזאת? התוצאה קובעת. בינתיים גם הפלסטינים אומרים שאין שינוי בשטח. גנץ הוא לא ראש הממשלה. הממשל האמריקאי מרוצה מהפגישה. האם זה הביא לשינוי, לאפשרות של תהליך מדיני, למרות שקצה נפשו של העם הפלסטיני במה שקרוי peace process, תהליך מדיני. מתרכזים האמריקאים וממשלות ישראל בתהליך ואין peace ואין שלום. זה עושה טעות שהוא הגיע? הוא לקח סיכון, הוא אמר שהוא לקח סיכון, הוא חשב שיביא תוצאה אחרת לעם שלו, לתושבים שלו, בגלל המצוקה. המבחן גם אצל גנץ, אם הוא יכול לספק את הסחורה, לא רק על כלכלה חי העם הפלסטיני. זה העם שנאבק לא לבוא שוב? נגד, סליחה? לאבו מאזן. הוא לא, לא יבוא. נכון, לא יבוא אני שוב? מעריך שהוא לא יבוא שוב. חבר הכנסת אחמד טיבי, מהרשימה המשותפת, תודה לך. תודה רבה. שהיית איתנו. טוב, עכשיו אנחנו לקרבות הירושה בליכוד שיצאו לדרך בעקבות המגעים לעסקת טיעון עם נתניהו. השבוע בעזרת הסוקר שלנו דודי חסיד, אנחנו בדקנו מה חושבים התומכים של המועמדים המובילים במרוץ על הסוגיות הכי בוערות. תומכים של מי היו רוצים שנתניהו ירד מהבמה, מי המועמד שהתומכים בו מאמינים שנתניהו אשם, ומי המועמד שדווקא מתנגדי הליכוד רוצים שיבחר. התוצאות לפניכם ועוד כמה דברים שחשבתי השבוע. בליכוד שאחרי חשיפת המגעים לעסקת טיעון עם נתניהו, הפסיקו לחכות. אני מודה לכם שבאתם. רק האפשרות שיחתם ההסדר הביאה את המועמדים המובילים להחליף את נתניהו, להיכנס לזירה ולחפש את קהל היעד שיביא להם את השלטון במפלגה הגדולה בישראל. כל אחד מהמועמדים בוחר לעצמו את הנישה שדרכה הוא מנסה להגיע לכמה שיותר, לפלח גדול ככל שאפשר. אז השבוע ניסינו להבין מה חושב הציבור על המועמדים המובילים בקרב הירושה לפי הסוגיות הכי בוערות בליכוד. סקר כאן חדשות שערך מכון קנטר, בדק השבוע כמה אחוזים מהציבור מאמינים שנתניהו אשם, לפחות בחלק מהסעיפים המיוחסים לו בכתב האישום. לא יהיה כלום, כי אין כלום. אם אנחנו מפלחים את הנתונים לפי תמיכה במועמדי הליכוד המובילים, נגלה ש-60% מתומכי ברקת חושבים שנתניהו אשם, 57% מתומכי אדלשטיין, ורק 47% מתומכי ישראל כץ. ברקת למשל מנסה להציג את עצמו כאיש העולם הגדול. היום אני מציג, רגע, אני תפיסת עולמי קדימה. כן. ולשמחתי הרבה, הרבה אנשים רוצים לשמוע. יכול להיות שבאמת בקרב מצביעים חופשיים, יכול להיות ששם הוא זוכה באמת גם להישגים. מה שקרי מתכוון לומר זה שברקת זוכה להישגים, אבל לא בליכוד. ונכון שהוא מוטה, ובכל זאת, רק אתמול ראינו את ברקת מנסה להילחם בתדמית החתרנית מול נתניהו, בהודעה ששלח לפעילים רבים, תמכתי בנתניהו במשך שנים רבות, ואני תומך בו גם כעת. כשהתקשורת אומרת לנו למה אף אחד מאיתנו לא עוזר אומץ, גם זה לא בסדר, וכשבאים זה גם זה לא בסדר. תחליטו מה בסדר.
עוד שאלה עם נתונים מעניינים היא אחרי איזה מועמד הולכים מי שהכי מעוניינים בעסקה בעבור נתניהו, שתכלול הודעה במרמה והפרת אמונים, עבודות שירות והרחקה לשבע שנים מהפוליטיקה. כאן מחצית מתומכי אדלשטיין תומכים בעסקה, ורק 35% מתומכי ישראל כץ ו-29% מתומכי ברקת. ואדלשטיין הוא כבר משתמש בנתון הזה. נתניהו התמודד, אתה תתמודד מולו? מה זה קשור? מי יהיו המועמדים האחרים? אם אני רואה את עצמי ראוי, אני רץ. כלומר, אדלשטיין כנראה מבין שתומכיו מעדיפים לראות את נתניהו מסיים כבר את דרכו בזירה הפוליטית, גם עם דרך קלון, הוא מפעיל יותר לחץ לעזיבת נתניהו. הליכודניקים לא אוהבים שיוצאים כנגד המנהיג שלהם, כשהוא עדיין חי ובועט, כשהוא עדיין יושב ראש התנועה. לעומת זאת, בעיקר לתומכי ישראל כץ, פחות דחוף שנתניהו ירד מהבמה. נשאלת השאלה, מדוע? ליכודניקים שורשיים שרוצים לראות את זה שינהיג אותם, איך שהוא נלחם, ממשיך את המאבק במערכת המשפט. אני חושב שאליהם יותר מדבר ישראל כץ בגישה שלו. כלומר, תומכי כץ הם גם תומכי נתניהו, ושר האוצר לשעבר איך שהוא משמר את התדמית הקרובה לנתניהו, למרות התקדשויות לא מעטות שיש להם בהווה, והיו גם בעבר, אפילו אם רק ברמזים. לעולם לא אעשה שימוש בערך יהודי מקודש כמו השבת לצרכים פוליטיים, גם אם אחרים יעצו. ועוד דבר מעניין שאפשר ללמוד על הקהל של קץ מהנתונים שלנו הוא שהם סבאים מבחירות. אם נתניהו פורש, 52% מהם תומכים בפירוק הממשלה הנוכחית ובהקמת ממשלה שכוללת את הליכוד ללא בחירות. מתומכי ברקת יש 47% כאלה, ומקרב תומכי אדלשטיין בציבור הרחב, 32% בלבד. מגיע לנו, אזרחי ישראל, הליך הוגן. וחוץ מהנתונים הללו, יש גם דברים מעניינים שאפשר ללמוד כשבודקים דווקא את הקהל ההופכי למתפקדי הליכוד. כך למשל מתברר ש-28% ממצביעי המפלגות שאינן בגוש נתניהו היו שמחים לראות את ברקת בראשות הליכוד. 11% היו רוצים את אדלשטיין, 7% את קץ, 4% את מירי רגב, 3% את יוסי כהן, שכלל לא הכריז עדיין על מועמדות, והיתר תומכים במועמד אחר או שאין להם דעה. אם באמת יהיו פריימריז לראשונה בקרב חברי מרכז הליכוד, אני חושב שמבחינת ניר המשחק, הוא לא יכול להשתתף במשחק הזה בכלל. כלומר, התמיכה בברקת מחוץ לליכוד אולי מעמידה אותו בסיכון בתוך המפלגה, אבל אפשר לראות את זה גם הפוך. מי שהוא האהוד ביותר בקרב המחנה האחר, יכול להיות במעמד הטוב ביותר להרכיב ממשלה בשם הליכוד. עלינו להתלכד ולפעול ביחד להחזרת הליכוד לשלטון. וצריך להבין עוד דבר באשר לקרב הענקים הצפוי במפלגה. אפילו בקרב התומכים בהסדר הטיעון לנתניהו, הרוב בליכוד עדיין ממתינים לעזיבתו הסופית את הזירה כדי לגבש דעה. ברגע שהמגרש ייפתח, נראה מי תהיה גלריית המועמדים ונחליט בהתאם. לכן עם כל הנתונים, התדמית של המועמדים לרשות הליכוד עדיין רק מתחילה להתגבש, ועד שיהיה מחנה מסודר מאחורי כל אחד מהם, יש להם עוד זמן להחליט על איזה סוג של מתפקדים הם סומכים שיביאו אותם לשלטון. כן, ועכשיו מצטרף אלינו השר אלי אבידר. שלום לך, שבוע טוב. שלום, שלום. יש הרבה נושאים, בוא נתחיל אבל בנושא הכי בוער שמגיע מחר, ועדת חקירה לצוללות. חיכינו, אתה יודע, הרבה בתוך הממשלה הזאת חיכו לזה הרבה זמן, אבל אנחנו רואים שהנושא עכשיו מתחיל לקרטע, פתאום בתקווה חדשה נותנים חופש הצבעה, בנט אומר שהוא, אומר בשיחות סגורות שהוא ימנע, שקד מתנגדת, מה זה? לא בשביל זה גם הוקמה הממשלה, זה לא היה הבטחת בחירות? אין שום בעיה, מי שלא רוצה להצביע, שיכנס להיסטוריה כמי שלא הצביע בעד ועדת החקירה הזאת, ועדת החקירה הזאת היא חשובה, היא אחת המטרות שבעצם גוש השינוי שם לעצמו. גם כשהיינו שנה וחצי ברחובות, לא הלכנו עם שלטים תקווה חדשה תהיה בממשלה, או ימינה תהיה בממשלה, הלכנו עם שלטים מאוד ברורים, ועדת חקירה לצוללות זה דבר חשוב. מי שלא מרגיש מצפונית שהוא יכול להיות במחנה הנכון שלא יהיה, מי שרוצה להצביע נגד, שיכנס להיסטוריה כמי שהצביע נגד, אני חושב שבעוד כמה שנים, או אפילו פחות, כאשר תהיה תוצאה לוועדת החקירה הזאת, האנשים האלה יתביישו. אבל זה לא נראה לך במקרה, אתה לא חושב שזה מקרה לגמרי, שכשמודיעים על עסקת טיעון, או הם מגעים לעסקת טיעון עם נתניהו, מזרזים את הוועדה הזאת? לא.
למה? אין קשר. תסביר לי. אני אסביר לך. קודם כל, עסקת טיעון בחיים לא תהיה בימים הקרובים. זה לא מסוגל להיות. זה לוקח הרבה זמן. יש הרבה מאוד דברים. אם תרצו, ניכנס לזה בהמשך. עסקת, הנושא של ועדת חקירה לצוללות, זה דבר שיושב במהות של הפלת הממשלה הקודמת. וגם חלק מהממשלה הזאת, שהיו בממשלה הקודמת, תמיד הצביעו נגד. הגיע הזמן לתקן את העוול ההיסטורי. זה מדובר במשהו בעל משמעות ביטחונית היסטורית. לא ייתכן שיש ספק בעסקאות ביטחון שקשורות לביטחון ישראל. ולכן הייתה צריכה לקום ועדת חקירה, נקודה. מי שרוצה להצביע נגד, בכיף. רגע, אני זוכרת אותך אומר לפני כמה ימים שאם בנט לא תומך בהקמת ועדת החקירה הזאת, סימן שהוא עומד לפרק את הממשלה. אז השאלה היא מה דין נמנע, שזה כנראה מה שהוא עומד לעשות. מצוין. באותו זמן שזה קרה, אף אחד לא דיבר על זה שהולכים להעלות את זה. מה שאנחנו קיבלנו שהוא פשוט מונע את העלייה לדיונים בממשלה. ולכן אמרתי, אי העלאת הנושא לדיון בממשלה ולהצבעה, אומר דבר מאוד ברור. זה שהוא מביא את זה ביום ראשון, הוא יכול להימנע. אני הייתי מציע לו להצביע בעד, כיוון שהוא צריך להיות בצד החיובי של ההיסטוריה. מה זה אומר אם הוא נמנע? מה? אם הוא יימנע, מה זה אומר? שום דבר. זה ראש ממשלה? זו זכותו. זו זכותו להימנע, זו זכותו אפילו להתנגד. אז אתה כבר לא חושב שיש לוועדה הזאת... עומד לפרק את הממשלה? עוד פעם? אתה כבר לא חושב שבנט עומד לפרק את הממשלה, שיש קרבה לבחירות, אתה חוזר בך מהאמירה הזאת? א', לא אמרתי את זה, אז אל תייחסי לי את זה. אני אמרתי שעצם אי העלאת נושא ועדת החקירה מוכיח שיש מחויבות חלשה מאוד לנושא הרוטציה. זה מה שאמרתי. פירוק ממשלה, לא זוכר שאמרתי, ולכן לא להדביק לי את זה. אבל הדבר שכן אני אומר... זה גם לא בצורה... נכון, אם אני אשאל את זה מההתחלה. עוד פעם? וזה גם לא נכון לגופו? אתה לא חושב שאנחנו במצב מסוכן לממשלה? זה הרבה יותר מורכב, לא נלאה את הצופים. יש חלק מהמפלגה שלו, חלק ממפלגות אחרות, שלא מרגישים מאוד בנוח בממשלה הזאת. זה בסדר, אנחנו נמצאים כרגע בממשלת השינוי, צריך למצות את הדבר הזה עד הסוף. ההתחלה הייתה בזה שהוצאנו את נתניהו מבלפור. זה היה הדבר החשוב לעשות, היה תהליך של הרס של הדמוקרטיה הישראלית מתחילת 2020. אני לא הפגנתי לפני 2020, לפני מאי 2020, בגלל שהוא נבחר בבחירות דמוקרטיות. ברגע שהוא התחיל לדרוס את הדמוקרטיה, היה חשוב להוציא אותו. ועדת החקירה לצוללות מחר תעלה, מאוד מקווה שהיא תעבור. מי שיצביע נגד, זו זכותו המלאה להיות בצד השלילי של ההיסטוריה. איך ראוי שממשלת השינוי תתייחס לפרשת הריגול בידי NSO? קודם כל חייבים להקים ועדת חקירה. מה זה קשור לקואליציה או אופוזיציה? אין פה שום קשר. צריך לבדוק את העניין הזה. אני חושב שמה שעשו בכלכליסט זה דבר חשוב. כפי שזה נראה כרגע, הם משחררים את המידע, מה שנקרא, בחלקים. זה מעניין, כי אתה היית בהפגנות בלפור, ובאחד התחקירים דובר שהם פרצו לחלק ממפגני בלפור. אתה חושד, אגב, שפרצו לטלפון שלך? אני רוצה להאמין שלא פרצו מתוקף החסינות שיש לי כחבר כנסת. Okay. אבל אני כן רוצה לומר לך שמהחברים שלי שהיו בבלפור, מספר לא קטן של מקרים, ארגנו הפגנות ספציפיות נקודתיות, בלי לפרסם, בלי לכתוב בפייסבוק, בלי להוציא בקבוצות וואטסאפ, ובכל זאת המשטרה הגיעה לפני המפגינים ועצרה אותם. אז עכשיו... אחד הדברים שאני רוצה להגיד, הם אמרו אז, חדרו לנו לטלפונים. Okay. אני אמרתי, חבר'ה, לא צריך להיות קונספירטיביים כל הזמן. יכול להיות שמישהו בכל זאת כתב באיזשהו פוסט, יכול להיות שהם הגיעו לזה. הפרשה הזאת, כפי שהיא מתפרסמת בכלכליסט, היא רעידת אדמה דמוקרטית. מהיום הראשון התנגדתי לסוגיה של עירוב השב"כ והכנסת תיקוני השב"כ, התנגדתי להכנסת המשטרה לטלפונים, והיה שלב שרצו לבדוק אם אנשים מפרים בידוד, ואני מתנגד התנגדות נחרצת לזה שמשתמשים בתוכנות כאלה, לא כלפי טרור, אלא כלפי אנשים שיוצאים להפגין. אתה בטוח, אגב, שמידע... אישי שלך, מהטלפון שלך, לא מסתובב עכשיו אצל חוקרים במשטרה? אצל האקרים? א', שיסתובב, אז מה? מה יש לי להחביא? יש אנשים שחוששים מזה, אתה יודע. לא, אני לא חושב. יש מידע... אני רוצה להגיד לך את הדבר הבא, כלומר, לשמחתי, לצערי, אני בן אדם מאוד משעמם, שיכנסו לטלפון, שיהיה להם בהצלחה. טוב. עסקת הטיעון עם נתניהו, אם תחתם, תסיים את דרכה של הממשלה הזאת? יש סיכוי שהיא תסיים בגלל הקולות של חלק מהאנשים בתוך הקואליציה שעושים, אבל עסקת הטיעון הזאת היא לא כל כך קרובה. עם נתניהו עבדו מספר יועצים לא קטן. הם עברו על החוק בהנחייתו,
ידיעתו והעלמת עין שלו. האנשים האלה, ברגע שהוא הולך לעסקת טיעון ומציל את עצמו, יישארו חשופים. הוא לא יכול להרשות לעצמו את הדבר הזה. הם לא יכולים להרשות לעצמם את הדבר שהוא יבריח את עצמו וישאיר אותם חשופים. ובמצב כזה הדבר ברור שכל יועץ כזה, כשייכנס לחדר החקירות, הוא לא ידבר, הוא יזמר. ולכן אני חושב שעסקת הטיעון הזאת תהיה הרבה יותר רחבה. ואני, תקשיבי, קודם כל, לא יהיה מצב. רגע, אם פורץ, מה אתה מעדיף שיקרה אם יש עסקת טיעון ונתניהו פורש? עדיף שהממשלה הזאת תישאר או עדיף אולי לצרף חברים מהליכוד? אני מעדיף שלא תהיה עסקת טיעון. אבל אם היא קורית. אני מעדיף שהוא יעמוד במילה שלו וילך עם המשפט הזה עד הסוף. אני מעדיף שבאחת הפרשיות שדרסה את הדמוקרטיה והטילה ספק בכל מערכות המשפט והחוק הישראלי, תתברר בבית המשפט. אני לא רוצה לראות אותו בכלא, אין לי איזושהי גחמה כזאת, זה לא מעניין אותי. היית רוצה לפרק אותי, את הליכוד ולהכניס חלק ממנה פנימה לקואליציה? צר לי להגיד את זה לחבריי בממשלת השינוי, הליכוד לא התפרק. אני מכיר את החברים בליכוד, יש לי אפילו חברים מאוד טובים שם. הליכוד זה לא מפלגה שתתפרק. נתניהו ילך, הם יתפנו לקחת את המושכות. אני לא רואה את הליכוד מתפרק. אני גם לא חשבתי שיהיה מצב שיהיו 4 ח"כים שיעברו, בגלל זה גם הצבעתי נגד חוק העריקים. לא האמנתי שצריך לעשות את זה. אני גם לא חושב שזה צריכה להיות השאיפה שלנו לפרק את הליכוד. נתניהו עסק 24/7 בלפרק את האנשים האחרים. אסור לפעול בדרכים שלו. הליכוד להערכתי לא יתפרק, יכול להיות שהממשלה הזאת תתרחב, יכול להיות שלא, אבל תשמעו, הליכוד זה תנועה שורשית. חלק מהאנשים הורידו את הראש יותר מדי שנים בגלל נתניהו. אני מאוד מקווה שהם יפתחו עמוד שדרה ויעמדו על שלהם. זה מעניין לשמוע את זה. ממך, אתה יודע, אני רוצה גם לשאול אותך בעניינים אחרים. איך היה לך זמן לכתוב ספר? אגב, אתה הוצאת ספר. ברכות לרגל ספרך התהום, כן. תהום, אלבואה, גם למי שדובר ערבית, אנחנו גם רואים את התמונה שלו כאן על המסך. אתה מדבר בספר הרבה על היחסים עם ערבים. אבל קודם כל נגיד איך היה לי זמן, אוקיי? ברור, כן. קודם כל זמן יש לי תמיד, כי אני לא עושה דברים אחרים. זה דבר שמעניין אותי. זו מהדורה רק... אתה לא שר בזה? מה? כן, כן, אבל שר ב-2 לפנות בוקר או ב-3 לפנות בוקר שאני מתעורר, כנראה שאין לי מי לדבר, אז כדאי לקרוא או לכתוב. אתה מדבר הרבה על היחסים במזרח התיכון וגם ערבים, יש הרבה נושאים, אבל אני רוצה להתייחס איתך לנושא שגם בעיניי מאוד, הרבה חשוב מכל המזרח התיכון, וזה היחסים כאן בתוך ישראל, עם ערבי ישראל. עכשיו כשרע"מ נכנסת לקואליציה ואתה דיברת בעד המהלך הזה, אתה לא חושב שגם המהלך הזה הוא מסוכן? אם הוא לא יעבוד, אף מנהיג ערבי לא ירצה אי פעם להיכנס לתוך קואליציה והקרעים בין יהודים לערבים יחריפו? להפך. אני חושב שהכניסה של רע"מ הקואליציה תסיים את הסאגה הזאת שמפלגה לא ציונית ערבית לא יכולה להיות חלק מהקואליציה. מה שעשו רע"מ זה דבר היסטורי, זה דבר חשוב. אני אומר את זה כל פעם שאני בכנסת. אם אני עולה לפודיום לדבר ומנסור עבאס הוא יושב ראש הישיבה, אני תמיד מברך אותו. אני חשבתי שצריך להכניס עוד גורמים מתוך המשותפת. ישב פה דוקטור אחמד טיבי, הייתי מאוד שמח שטל היו מצטרפים גם לקואליציה. הם בחרו שלא. אבל הדבר החשוב הוא שהציבור הערבי במדינת ישראל רואה שהשמיים לא נפלו כשנכנסה מפלגה פנימה. אבל זה לא נראה ככה. אנחנו מתארים כאן, שר אבידר, מציאות די נחמדה וטובה. אבל אתה ראית מה קרה בשומר החומות. אתה רואה גם איך לפעמים רע"מ מתנהגת... מה קרה בשומר החומות? בתוך... יודע מה, בוא נדבר על שומר ראינו החומות. ראינו את המאומות בין מצוין. ערבים ליהודים. ראינו גם עכשיו איך רע"מ לפעמים מתנהלת בתוך הקואליציה. אנשים אוהבים חלק שאוהב להשתמש במילה לסחוט, חלקים אחרים במילה אחרת. אולי העסק הזה לא יעבוד. אף אחד לא יודע מה יהיה. בערבית אומרים, אנחנו עושים את מה שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו עושים את מה שאנחנו יכולים לעשות, את ההשתדלות שלנו, ובסוף, מלמעלה מחליט שלו. ואני חושב שרע"מ עשו תהליך נכון, ואני רוצה לחזור לשומר החומות. שומר החומות היה מצב שבו רצו להפריד בין האוכלוסייה היהודית לערבית בכל מחיר, ולהכניס אותנו אחד בשני.
היו גורמים פליליים במגזר הערבי ששיחקו פה תפקיד, היו גורמים מדיניים במדינת ישראל ששיחקו פה תפקיד. אני שמח שזה לא צלח. אני שמח שבכל זאת אנחנו הצלחנו לשמור על איזושהי אחדות ולא הגענו למאומות שנת 2000. והדבר הזה הוא היסטורי וחשוב. ועכשיו, להבין את העולם הערבי זה גם להבין את השכנים שלנו. לשם כך צריך לקרוא את כל הספר שלך. אבל לפני סיום, שאלה אחרונה ברשותך, וזו שחייבים לשאול אותך בכל אחד מהרעיונות, האם אתה עומד להתפטר בקרוב ולחזור לכנסת, אגב, הסכסוכים שלך עם חברי הממשלה? איזה סכסוכים? למשל, אלה עם ליברמן, ראש מפלגתך, למשל, אלה עם בנט? א', אל תקראי לזה סכסוכים, גם לא נשעמם את הצופים על הסאגה הזאת. סיימנו את זה, אנחנו ילדים בבוגרים. אתה מתפטר. ליברמן קיבל את ההחלטה שלו, אני קיבלתי את ההחלטה שלי, והכל בסדר ומתקדמים. לגבי הישארות בממשלה, הסברתי שהתפקיד הנוכחי הוא תפקיד זמני, זה לא הולך להיות קבוע. במידה וימצא פתרון שיהיה תפקיד משמעותי, אני בהחלט אשאר. במידה ולא, תאמין לי, אני יודע לעבוד בכנסת, אוהב את הכנסת, אשמח לעבוד שם. אז זה כבר אולי כן, השר אלי אבידר, תודה רבה בישראל ביתנו. תודה. לפני סיום, קצת בריחה מהמציאות, רובי אמרשלג כתבנו אחרי חודשים, אתר החרמון נפתח היום לגולשים, ספר לנו, איך שם? כן, נפתח כבר אתמול לגולשים, ואתמול הייתה שם תנועה מאוד מאוד ערה, אבל זה היה בסך הכל הפרומו למה שקרה שם היום. 7,500 גולשים היו שם היום, 7,500 שנהנו מתנאים מושלמים. שלג בגובה של חצי מטר ברכבל התחתון, אפס מעלות, יום שמשי, תנאים פשוט מעולים, שלג רך ו... טוב כמו שצריך לגלישה. כל הכרטיסים נמכרו מבעוד מועד, ולמרות שגם אנחנו בתקשורת חזרנו על זה שוב ושוב ושוב, על כך שכדי לעלות לאתר חרמון צריך להזמין כרטיסים מבעוד מועד, וכל הכרטיסים מזלו מראש, זה לא עזר. אלפים, אלפים עמדו היום בפקקים מנווה עתיב, מכל הכניסות למג'דל שמס. מי שיסתכל בווייז ראה שהכל שם אדום, ולא מעט אנשים שכן קנו כרטיסים לא הצליחו להגיע לאתר, כי פשוט הכל היה פקוק. זהו, שלא רק בצפון, רובי, גם בדרום היום, המוני מטיילים שניצלו את מזג האוויר הנעים הזה, גם הם טיילו. איזה המוני? אני ראיתי מה הולך בצפון, אני לקחתי את אשתי, נסענו דרומה ופשוט נהננו, אתם יודעים, עקצנו את השיטה. בשבוע הבא ייפתח פסטיבל דרום אדום, אז אנחנו פשוט תקדמנו, הגענו לשם, ראינו את השלטים שמברכים את ההמונים, הכל לקראת השבוע הבא, הקלניות לא מתחשבות בהפקה, נהננו מטבע מדהים. קלניות, שקט, מרחבים, הכל מדהים, הכל היה רק שלנו, ובשבוע הבא אני לא רוצה לחשוב מה יש. וזה גם הזמן להגיד שכל פעם שאני רוצה לטייל בצפון, אני מתייעץ איתך. תודה רבה, רובי, על הדברים האלה. עד כאן הכל פוליטי להערב. את כל מה שראיתם כאן תוכלו למצוא גם בדיגיטל של כאן חדשות. תודה, יערה שפירא. תודה, סולימן מסעודה. מיד במהדורה, בזמן שעשרות חברי כנסת נמצאים בבידוד, הגענו אליהם עד החלון ושמענו את דעתם על הסדר הטיעון האפשרי עם נתניהו וסיכויי הקואליציה לשרוד. וגם המאבק היצרי על הכוח רמת גן, פעמיים אלופת המדינה בכדורגל, והיום מועדון בהליך פירוק בליגה ב'. הפסקה של דקה אחת בלבד, מיד אחריה יהיה כאן דוב גילהר עם חדשות השבת.